שלום לכולם, כאן מאיר עם קצת לאגים. בדרך כלל אין לי לאגים, פשוט כי יום שבת אז הכל בלאגים. כאן מה יש לי? בוא נעשה רמיקס. אני מצלם פה מאחורי הקלעים, פרק ראשון. הפעם זה יהיה מאחורי הקלעים של פרויקט האח הגדול. פעם ראשונה שאתם שומעים את זה, אבל אנחנו הולכים להוציא לאור פרויקט כאן של האח הגדול. אנחנו מצלמים, זה הסרבר שלי. אם יהיה הרבה לייקים וזה, אז אולי עמית זה אחריות של עמית, אבל המנהל של הפרויקט זה אושר. כל פעם כנראה יהיו מנהלים אחרים, כי רעיונות אחרים ושל מי. יש פה הרבה פלאגינים ששמתי בשביל לעזור לאושר. בואו נעשה סיבוב קטן ונסיים, כי אין פה הרבה מה לדבר. כבר מחקתי מלא סרטונים בגלל שסתם ככה מלא דיברתי. אז בואו נתחיל מהר בסיור קטן. פה הולך להיות המפגש שבעצם יושבים, מדברים, אוקיי? בואו ניכנס להוטל. ודאו את הבדיחה. הוטל. אם היו עוד מציפים H בהתחלה זה היה יותר מגניב. בואו נראה את החדרים מהר. זה החדר של שון. הנה פה. סליחה על רעשי רקע כי שבת, כן, כל המשפחה בבית. זה חדר של אושר. לא, זה חדר של בן. זה של בן. זה של אושר. של המנהל בעצם. באמת בנה אותו די מאפן, אבל הנה. זה אני לא יודע של מי הבית. לא הכל תפוס. זה של קסם. הוא שם מלא נוסחאות רדסטון. פה, ואני פשוט משהו כזה פה, הכל מלא ברדסטון, והוא פשוט לא ידע שאפשר לשים אחד אחרי השני וזה יעבוד, סתם מסתבך. עכשיו שהוא מבין ברדסטון, זה אמור, תראו, אתם רואים? וזה אמור להדליק את המנורות האלה, אבל פירקנו את זה לבינתיים. פה לא יודע של מי הבית, זה הבית שלי. עוד לא סיימתי אותו, זה מה רדסטון, הוא אמור להחזיק, פשוט כל פעם שמאפסים את המפה זה נמחק. הנה הם לוחצים קליק ימני זה נעלם. מה רדסטון, הנה זה חדר שלי, הנה בון אפטיט. פה זה למקרה שיש שריפה, אתם רואים? יש בעיה, בדרך כלל זה מסובב, אוקיי, בדרך כלל זה מסובב את הכפתור, בסדר? אז יש בעיה. הנה זה יציאת חירום למקרה שיש שריפה. וככה, זהו, עכשיו המלון כבר הראיתי. פה בית, חדר בקרה. פה כשמודחים, אז משפחה ואלה באים. זה מסך קטן, זה מכונית שיוצאים ממנה אנשים, הדיירים. פה דלת רדסטון קטנה. וזהו, אני חושב סיימתי, אוקיי, אני צריך לסיים. הנה שון התחבר כבר לסקייפ. טוב, נראה לי כמה אני הולך לספור את ב... זה, אוקיי, לסרטון. צחקתי. אוקיי, להתראות. טוב, ביי.